שלום ילדים! מה שלומכם? כולכם מוזמנים לחגיגת פורים המרכזית של לב תל אביב. יהיו שם המון הפתעות בתוכנית. סדנת ליצנים מתוקים, וואו, עם משלוחי מנות, וואו! תיאטרון פלייבק, שבו אתם הולכים להיות השחקנים הראשיים. אתם הולכים לעמוד על הבמה איתי, איזה כיף! אנחנו הולכים לעשות שם את כל המגילה ביחד, וואו! והמון פרסים! והפתעות! וואו! איזה פרסים, איזה יופי! תזכרו, במוצאי שבת, בשעה 7:15, בבית כנסת גאולת ישראל, בית משה, ברחוב בעלי המלאכה 16, ליד גינת שינקין. תבואו בהמוניכם, אנחנו הולכים לחגוג! ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, משם נכנס אדום!